מה זה יוזמה? יוזמה זה דבר ענק, להחליט ולעשות. היוזמה, אני משווה אותה למי שטורח בערב שבת. זה לא לשים משהו בגדר רעיון ובתיאוריה ולדבר עליו יותר מדי, אלא פשוט לבצע אותו בפועל. יוזמה זה לחשוב בגדול. חוסר אדישות למה שקורה סביבך, להיות ערני למקום שאתה חי בו. העולם מתקדם רק מיוזמות. המנהיגים הם חייבים ליזום, אם אין לו יוזמה הוא צריך לשבת בבית ולא לעשות שום דבר. יוזמה זה... לעשות משהו מבלי שיבקשו ממך. אם תומר לא מתקשר ולוחץ עליי ונותן את המספר ועושה את הצעד, אני והאירין לא היינו ביחד. זה יוזמה. צריך להכיר מישהו בשביל שהוא ליזום בשבילו. מדהים, כאילו שמישהו יזם בשבילי זה הכי כיף בעולם. אנשים יוזמים או עושים דברים ואתה פתאום אומר, וואי, אני לא מאמין איך לא חשבו על זה קודם. מה זה? איזה ערוץ אתם? יוזמה זה לחשוב מחוץ לקופסה. לא, אני לא מצטער, אני לא אוהב את ה... אני בשנה האחרונה החלטתי בדקה, הלכתי לאשרם לשנה, עשיתי את השנה היפה בחיים שלי, ועכשיו חזרתי ואני מחפש יוזמות חדשות. יוזמה אולי זה הצורך לעשות איזה משהו שלא עשיתי עוד. יוזמה זה להפתיע, זה לעשות משהו שלא מצפים לו. אז אשתי פתחה כזאת יוזמה וארגנה לנו סוף שבוע באילת בנסיכה. וויקנד. זו הייתה יוזמה, סדרה אותי כמו שצריך. הנה, חיי. תראו מה זה. מיקי, פתחי ערוץ 2. יוזמה זה לתת מענה על צורך לפני שהוא עולה. זה מה שגורם לי בעצם להרגיש חיוני בחיים האלה. יוזמה משנה סדרי עולם. פשוט לקום ולעשות.